אחרי שהם לקטו את הקונכיות, את הקיפודי ים האלה, הם שוברים אותם ומבפנים מוציאים חתיכות בשר קטנות, כשבעצם הבשר עוד חי, הקונכיה אפילו עוד חיה. Show me what you eat inside, show me that. Oh, that's what you eat, okay. הם אוכלים את זה עם האורז. בתאווה רבה הם אוכלים את זה, פשוט מסורת עתיקה של אכילת קיפודי ים. הם ממש עדיין זזים וחיים פה, הקיפודים האלה. הוא תפס אותם עם הידיים. אנחנו בעיירה באי בוהול, אגנה. Yeah, it's אגנה here? אנדה. אנדה, אנדה. Sorry. אנדה. אנדה. What אנדה? אנדה בוסלוט. Yep, yep. You want to eat also? You give her a little. Wait, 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 wait. Let me see. Aha. This is what you eat. טיפה, כל כך מעט בשר יש לקיפוד הזה. זה באמת לא ראיתי בחיים. אכילת קיפודי ים חיים עם מנת אורז שהביאו מהבית. באיזה טעם. Is it tasty? Is it, yeah? Yes. What you like, a hamburger or this one? This one. No, no pizza? No. This one is better? Pizza. Yeah. Okay. Pizza. Pizza? Pizza. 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 Yeah. מסורת פיליפינית שמי יודע עוד כמה זמן תישאר. Oh, you put out a lot of this out of the water, huh? אין מריבות על אוכל, יש בשפע קונכיות, שפע מנגו, שפע קסבה, למה לריב, מוזיקה וחיוכים כל היום בפיליפינים. I tell you, from Israel. Yes. Rami. Who make this rice? Your mother? Yes. It's good rice? Yes. What he said? Why you don't bring your family little from this? They don't like it? Yes. What yes? You go to school sometimes? Yes. Yes? Yes. You are good boy? Yes. My picture. Yeah. Okay. My picture. בתיאבון שיהיה להם, שיהיו בריאים. אלוהים יברך את הפיליפינים. עם מקסים ונהדר.